אנחנו הולכים לדבר בעצם על איך מייצרים צוותים מצליחים, ולפני שאנחנו עושים את זה נעשה איזשהו אינטרודקשן קצר לגביי. שמי אורי לוי, אני סמנכ"ל פיתוח בחברת פיקסקאוט. אני מקליט, כן. אני סמנכ"ל פיתוח בחברת פיקסקאוט. אנחנו נרכשנו לפני כחצי שנה על ידי חברה שנקראת Getty Images, וזה בעקבות זה שאנחנו צוות מנצח ומוצלח. אנחנו מפתחים מנוע החזור ויזואלי, זה בעצם המון Image Recognition, Scale ו-Web, אז שלושת הדברים האלה מתחברים ביחד וזה דווקא מאוד מרתק. בנוסף, אני בעצם הקמתי קבוצה שנקראת Software Craftsmanship in Israel, שהיא קבוצה של מפתחים שנפגשת כל חודש, חודש וחצי לאיזשהו דיון. חלקו דיון נקרא לזה תיאורטי או הרצאה, וחלקו הוא פשוט פרקטיקה, משהו מאוד מעשי. אתם יכולים להירשם לקבוצה, הקבוצה נמצאת בלינקדאין, מי שלא רואה זה ה-URL למטה, או שפשוט תחפשו בלינקדאין, או שתעקבו אחרי הבלוג שלי שנקרא www.irefactor.net, שם אני מפרסם מתי אנחנו נפגשים. אני בטוח שכולכם מכירים את הסצנריו הבא, אתם מגיעים לפרויקט חדש, לצוות חדש, אולי לחברה חדשה, טוב, אולי עוד לא יצא לכם, אבל תגיעו, ואז יגידו לכם שאתם הגעתם בעצם לפרויקט שהוא ספינת הדגל, נכון? או צוות שהוא ספינת הדגל. ואז כשאתם מגיעים, זה בדיוק הספינה שאתם רואים, היא לא בדיוק, אין לה דגל ולא בטוח שהיא ספינה, וההרצאה היום היא סוג של חיבור, נקרא לזה בין שני עקרונות חשובים, בין ניהול לבין טכנולוגיה, כאשר לדעתי יש חשיבות רבה מאוד לדבר על מה שבאמת באמצע. כי אתם יודעים, אני מנהל לא צעיר, למרות שאני נראה צעיר, ועשיתי כמה וכמה קורסים בניהול, ותמיד אמרו לי, טוב, ניהול זה נכון לכל מצב, לכל תחום, ואני טוען שלא, טכנולוגיה ביחד עם ניהול זה משהו שהוא שונה, וחשוב להדגיש, זה לא הרצאה על ניהול, זה משהו שהוא גם בין בעצם טכנולוגיה לבין ניהול, כשאנחנו נתחיל בעצם לדבר על עקרונות שהן עקרונות של מהנדס תוכנה, של מתכנת, ולאט לאט נגיע לעקרונות של צוות באופן כללי, וכל אחד מכם יכול ליישם את העקרונות האלה, וזה לא קשור בעצם לזה שאתה ראש צוות או מנהל או ברמה יותר גבוהה. אז דבר ראשון שאני רוצה לשאול אתכם זה מה ה-life cycle של מהנדס תוכנה, אוקיי? אנחנו מרבים לדבר על life cycle של מוצר, נכון? יש איזשהו life cycle של מוצר, בקצרה נקרא לזה, לא משנה באיזה מתודולוגיה אתם עובדים, בסקראם, בכל דבר אחר. יש איזשהו life cycle של בכל זאת הבנה של מהו המוצר, user story, כתיבה, בדיקה, פרקטיקות של TDD וכולי. אבל מה ה-life cycle של מהנדס תוכנה, או נשאל את זה אחרת, כמה זמן מהנדס תוכנה מחזיק להיות מהנדס תוכנה? מי שחושב שזה 3 שנים שירים יד? אוקיי, אז אף אחד. 5 שנים? 6 שנים? 7 שנים? אוקיי. טוב, נראה לי שאתם קצת לא הקהל לשאול אותו, אבל בדרך כלל זה פחות מ5 שנים, זה הדעה הרווחת נקרא לזה בחברות האזרחיות. קשה מאוד למצוא אנשים מעל 5 שנים שמתעסקים בפיתוח אקטיבי, בדרך כלל הם זזים הצידה לאיזשהו תחום מקביל, תחום הנדסת מערכת, תחום, לא יודע, ניהול פרויקטים וכולי, אבל לא כפיתוח אקטיבי. יש כמובן מפתחים מעל 5 שנים ומעל 10 שנות ניסיון, אבל אתם תראו שלאט לאט זה הולך ומצטמצם ויורד. הסייקל אבל עקרונית הוא בדרך כלל כזה. יש לנו איזשהו ניסיון מאוד מאוד ספציפי, באיזשהו תחום מאוד מסוים, בוא נקרא לו כרגע, לא יודע, אם במייקרוסופט עסקינן, אז בוא נקרא לו WCF, ואז אנחנו עובדים, לא יודע, חצי שנה, שנה ומשהו, ואחרי שנה וקצת, בדרך כלל נמאס לנו מהתחום הזה שבו אנחנו עובדים, לכן מייקרוסופט בעצם יוצאים עם WCF 3, ואז אנחנו מרגישים שאנחנו מתקדמים לאנשהו, אבל גם אם זה לא WCF, זה לא משנה, אנחנו מרגישים שאנחנו קצת מאבדים עניין, פחות מעניין, המקום לא מפתח אותנו, נכון, זה לא כיף, אנחנו מרגישים שאנחנו צריכים אתגר, ואז אנחנו מתקדמים לצוות אחר, לפרויקט אחר, או למקום עבודה אחר,
אוקיי? הבעיה היא שבדרך כלל לצוות הבא, או למקום העבודה הבא תתקבלו בגלל הניסיון הספציפי שהרווחתם במקום הקודם, כי תחזרו לעבוד על WCF עד שתצא הגרסה הבאה, והסייקל הזה חוזר וממשיך. זה בעצם מעגל קסמים שבו אני מתמחה בתחום מאוד מאוד צר, אני מרוויח את הניסיון, מתקדם לאיזשהו מקום חדש, למקום עבודה, לצוות, לא משנה, לפרויקט, ממשיך פחות או יותר באותו תחום, כן? טיפה שמאלה, טיפה ימינה, אבל אני טוב במה שהייתי מקודם, ולכן בגלל זה לוקחים אותי, וככה זה ממשיך. המעגל הזה, אני ראיתי אותו, אני ממשיך לראיין המון מועמדים, אבל לצורך העניין הסטטיסטיקה הזאת היא עד לפני 2.5-3, ראיתי בין 500 ל-800 קורות חיים, מתוכם ראיינתי בין 200 ל-400, אני לא, אחרי 200 הפסקתי בעצם לספור, פשוט עניין אותי, אבל באיזשהו שלב הפסקתי, וכשאני מדבר על אינטרוויו, אני מדבר לא על שעה, שעתיים שבהם אני יושב עם בן אדם, ו-75% מהאנשים מהקורות חיים האלה שראיתי עושים את המעגל קסמים הזה. כאשר אני, מהניסיון שלי יכול להגיד לכם שצוות טוב או מהנדסים טובים שעובדים ביחד ומייצרים עבודה מצוינת, הם איפשהו בציר הזמן של בין 1.5 שעה לשנתיים. אבל זה בדיוק הזמן שבו מישהו מרגיש שהוא לא מאותגר ומנסה להתקדם למקום אחר. אז ההרצאה היא בעצם באיזשהו בין מיסמץ' הזה של ההרגשה האישית שלי לבין הצוות ומה העקרונות שאני צריך לעשות. ומן הסתם יש לי איזשהו בון בתור מהנדס תוכנה, אני נשרף יחסית מהר, וגם על זה אנחנו נדבר ונראה איך אנחנו ננסה לפתור את הבעיה הזאת. שאלה שאני רוצה לשאול אתכם נוספת היא, איך אתם הייתם רוצים להגדיר את עצמכם? האם אתם רוצים להגדיר את עצמכם כמקודד, כמפתח או כמהנדס תוכנה? אז מי בעד מקודד? וואלה, זה מפתיע. מי בעד מפתח? שירים את היד, כמובן, ומי בעד מהנדס תוכנה? אוקיי, מי שלמד בטכניון. אז בדרך כלל, אגב, זו הסטטיסטיקה שאני רואה, ואגב, ההרצאה הזאת אני מעביר אותה, זה לא פעם ראשונה, ולפני שבועיים נתתי בערך אותה הרצאה בגרמניה, וזה בדיוק אותו מנגנון. מי שמקודד זה 0, אולי 1 או 2 שמרימים את היד, הם מוכנים להיות מקודדים, ואז הרוב הם מפתחים, או פרוגרמרס, תלוי איך אתה קורא לזה, וכמובן, מעט מאוד, איזה 10% מהקהל שמרים את היד, הוא מהנדס תוכנה. והשאלה שאני שואל היא לא, זאת אומרת, אפשר תמיד לשאול למי זה, כאילו, למי אכפת בכלל? למי אכפת איך אני מגדיר את התפקיד הזה? והתשובה היא שלי אכפת, והסיבה היא בעצם נעוצה בזה. אני אציג לכם עכשיו קטע קוד מסוים, אוקיי? אני אשאל אתכם מה אתם חושבים לגביו. זה קטע קוד קצר, מדובר בעצם באיזשהו אינטרפייס, אגב, שנכתב ב-C#, ויש בו שני דברים בערך. והאינטרפייס הזה נועד בשביל לשלוח הודעה לדיווייס, לאיזשהו handler device, שזה יכול להיות בלקברי, אייפון, אנדרואיד, whatever, ויש לו פה מתודה שנקראת notify שמקבלת device token כסטרינג ומסאג' בתור סטרינג, אוקיי? זה האינטרפייס בגדול, איזושהי נוטיפיקציה שאני רוצה לשלוח, ואני רוצה לשאול אתכם אם אתם רואים פה איזושהי בעיה. אוקיי, שאלה טובה. איפה equals? אוקיי, שאלה טובה גם. מה עוד? למה זה סטרינגים? מי אמר למה זה סטרינג? איפה? הסטרינגים שם, למה זה לא איזשהו אובייקט? איזה אובייקט אתה רוצה שיש שם? מה שאני רוצה, אני לא רוצה זה אחר כך. אוקיי, מה עוד? אוקיי. עוד איזה משהו שאתם רואים? וואלה, אוקיי. כן. גט אשקוד, אני מניח שזה בעצם איזשהו מזהה יוניקי של דיווייס. מה? טוב, יפה מאוד. בסך הכל האמת היא שביחד פחות או יותר אמרתם פה כמה דברים, אבל בדרך כלל כשאני מראה את הקטע קוד הזה, רוב האנשים אומרים לי, תשמע, זה קריא, אני מבין מה רוצים ממני, הנה נוטיפיי, מה כבר יכול להיות לא קריא, אבל למעשה כשאני מסתכל בקטע קוד הזה, אמנם יש פה 3 שורות, אבל אני רואה 4 בעיות עיקריות, אוקיי?
ואני אתחיל דווקא מ-Abstract Override, כמו שמישהו אמר, ולאט לאט אני אסביר מה הבעיות הנוספות שאני רואה. אז קודם כל, ב-Object Oriented, וזה קשור, זאת אומרת, יש פה כמה דברים שקשורים טיפה לפלטפורמה של .NET, אבל רוב הדברים קשורים ל-Object Oriented Principles ול-Clean Code. אז כשאני מדבר על Abstract Override, מה זה המושג הזה, Abstract Override, אוקיי? זאת אומרת, יש לי Abstract, שהוא מנגנון של בעצם להצהיר על משהו בתור ממשק כלפי מטה, ויש לי Overriding, שהוא מנגנון בדרך כלל שבו אני אומר שאני רוצה לקחת את הממשק הזה ולעשות לו פולימורפיזם, אוקיי? אבל מה זה Abstract Override בדיוק? חיה חדשה, לא ברורה, אוקיי? אבל הסיבה שבחרו לעשות את החיה הזאת, כי מישהו ניסה מאוד מאוד להתחכם, וניסה לעשות get hashcode, והhashcode מגיע מ-object, אוקיי? אז הוא אמר, טוב, אני רוצה לייצר unique identifier ל-device שלי, אז למה לא? יש לנו משהו שנקרא get hashcode ב.NET, שקיים בכל אובייקט, אז בוא נרש אותו, אבל בעצם לא טוב לי המימוש הדפולטיבי של object, אז בוא נגדיר אותו להיות abstract מיד, אוקיי? אז זה המיסמץ' שמצד אחד הוא יורש ומשתמש בירושה שלא לצורך, היא לא נכונה במקרה הזה, ומיד מגדיר אותה להיות אבסטרקט כי היא לא טובה לו, אז למה הוא ירש מראש? וזו הסיבה אגב שזה אבסטרקט קלאס למי ששאל, אוקיי? זו הסיבה, כי הוא נאלץ לעשות אבסטרקט קלאס כי הוא רצה לרשת את ה-get hashcode במקום לעשות אינטרפייס. אבל אחד העקרונות ב-Object Oriented שצריך לעבוד מול אינטרפייסים או להעדיף עבודה מול אינטרפייסים מאשר ירושה, וברגע שאני עושה Abstract Class, אז בעצם אני כבר מתחיל להפר את הכלל הזה, ואני עושה אותו אך ורק בשביל get hashcode. ומי ששאל אותי למה get hashcode פה כ-unique identifier, הוא צודק לחלוטין, זאת טעות, חבל על הזמן, ותראו אותה חוזרת פעם אחר פעם. get hashcode בכל פלטפורמה, וזה אגב, זה לא משנה אם אתם ב.NET או ב-Java, וכל מערכת שפות Object Oriented מספיק מתקדמת שאני יכול לדבר איתכם, ה-get hashcode לא מבטיח uniqueness. התפקיד שלו נועד, ובמיוחד בפלטפורמות כמו Java ו.NET, הוא נועד בשביל לעזור לשים את האובייקט בתוך קולקשן מסוים, לא בשביל לעשות unique identifier, ואני רוצה לראות את אותו בן אדם מדבק, כאשר בפרודקשן מישהו אחר יקבל איזושהי הודעה שלא מיועדת למכשיר שלו, ותגיד לו, וואלה, צריך להוריד את האובייקט הזה לא יודע, להרים אותו, להגדיר אותו כמטרה. אוקיי, אז לצורך העניין, get hashcode, אם תקראו בספציפיקציה של .NET, יש איזה 4 דפים של איך לכתוב hashcode בצורה נכונה, אוקיי? וonce עושים hashcode, זו השאלה ששאלת למה, או איפה ה-equals, זו בדיוק הסיבה. כי hashcode נועד בשביל קולקשנים, וכשמחפשים את זה בקולקשן, אז צריך לעשות equals, זה בעצם הבעיה השלישית, שזה באמת חסר. והבעיה נוספת ב-Notify, אוקיי? וזה קצת יהיה קשה יותר למי שפחות מכיר את ה-Object Oriented Principles, אבל Notify מפר איזשהו כלל מאוד פשוט שנקרא Command Query Segregation, שהוא כלל שנכון גם ל-Object Oriented וגם נכון בעצם לארכיטקטורה, כי יש גם ארכיטקטורה שנקראת Command Query Segregation. אבל למעשה ב-Object Oriented הייתי רוצה לראות את העולם בתור Command, אוקיי? Do something, calculate, אוקיי, ו-get, אוקיי, תביא לי אינפורמציה, וברגע שאני עושה, בעצם זה single responsibilities שונים, וב-object oriented אנחנו צריכים לעשות, לא יודע, אולי אתם מכירים את זה בשמות אחרים, כמו high cohesiveness, לא coupling, high cohesive, או בעצם single responsibility, זה בעצם זה. once אני מפריד בין שתי האחרויות של אחת היא calculate או do something לבין get, אני יכול לתכנן את האובייקטים שלי בצורה הרבה יותר נכונה מבחינת object oriented. once אני עושה notify, אוקיי? אז notify זה do, אוקיי? ובול זה query, אוקיי? זה get. אז כרגע מישהו לקח את שני הפרינציפלס האלה ותקע אותם בפנים. עכשיו, אני מכיר את הקוד כי אני הלכתי וקראתי את הקוד הזה וראיתי אותו, אז כמובן שבסוף כל מי שמימש את המתודת Notify החזיר return true בלי לעשות שום דבר, כי הוא לא ידע מה לעשות עם זה, כי Notify זה Notify, הוא היה בכלל אסינכרוני כי זה הלך לדיווייס, ובסוף הוא לא ידע מה לעשות, כן, מה להחזיר, לא להחזיר, הוא החזיר true, ובכלל עם בוליאנס יש בעיה, מה זה true? true של מה? true הצלחתי לשלוח, true הצלחתי להוציא מהמקום הזה, זה עכשיו על הכבלים, איפה הטרו פה? אוקיי, אז בכלל בוליאן זה עוד איזשהו סמל נוסף בקוד. כל הדברים האלה שאני מתאר להם זה בעצם קוד סמלס. הנה עוד דוגמה של קוד, לא יודע אם תראו פה את הכל, אוקיי? אבל
יש פה איזשהו אובייקט שנקרא טיימר מנג'ר, שהוא מנהל בעצם איזשהו callback, הוא רוצה לקרוא לאיזשהו callback אחרי X זמן. יש לו פה מתודה שנקראת set timeout, היא מקבלת בעצם callback לאיזושהי פונקציה וכמה זמן צריך לחכות, ואז הוא מחכה את ה-X זמן הזה ומפעיל בעצם קורא לדלגט, מפעיל את הפונקציה שעומדת מאחורי הדלגט, אוקיי? אם אתם לא רואים, או לפחות מי שפה יותר קרוב ורואה, אז ממש ככה בקצרה, אתם רואים פה איזשהם בעיות? אוקיי, זה יפה. מה? זה נראה טעות בתור התחלה ושווה להסתכל על זה, אבל דווקא זה לא טעות, כי הלוק הזה מתבצע יותר מאוחר, אז אתה צריך להינהל, אוקיי? מה? אין יחידות, אוקיי. שבהתחלה אתה יוצא מלוק, אתה שם אורידוני, זה לא משהו כבר אורידוני בגלל שזה בעצם אובייקט נעילה. זה אובייקט נעילה וזה בסדר דווקא, במקרה הזה, אוקיי? זה נכון, אגב, זה קוד מחברה אחרת. מה שאני מציג לכם, אגב, זה קוד אמיתי, כן? זה קוד אמיתי, וההרצאה שאני נותן זה באמת מהניסיון ומהדוגמאות האמיתיות שאני מביא. זה קוד מחברה אחרת בכלל. שימו לב, עוד פעם, שימוש באשקי כמשהו יוניקי, אוקיי? וזה נכון. הטיימר קולבק, זה תמיד קוד נקרא עם נעל. יפה. טוב, בקיצור, תשמעו, יש פה בעיות שהן כאלה, יש פה בעיות של קריאות של קוד בכלל, מבחינתי הקוד הזה סופר לא קורי, זה כל הבעיות שאני רואה. בואו נתחיל מסמל שהוא נקרא weak smell, אוקיי? כל פעם שאנחנו לא יודעים איך לקרוא לקלאס, אנחנו קוראים לו בשלושת הצורות הבאות, manager, utils ו-helper, נכון? אז timer manager זה מבחינתי smell. אני לא בטוח שהייתי אומר לאותו מפתח עכשיו, לאותו בן אדם שכתב את הקוד, טוב, תלך תשנה את זה, אבל הייתי בהחלט מתייחס לזה והייתי שואל מה הכוונה ומה רצית להשיג פה, ואולי הייתי רוצה לתת שם קצת יותר נורמלי מהדבר הזה, אבל זה בהחלט מבחינתי smell, הוא אמנם weak smell, אבל smell. כל המנג'רס וההלפרים ויוטיל זה פשוט משהו שצריך להפסיק לעשות. כמו שמישהו אמר, טיימר קולבק, או בעצם הוא ציין את זה מפה, אבל זה בעצם קשור למעלה. יש פה שתי בעיות עם הדבר הזה. טיימר קולבק קודם כל מקבל אובייקט דאטה, אז אם הוא מקבל משתנה, אז עדיף שהוא יהיה בעצם ג'נריקס, אוקיי? ויהיה טיימר קולבק של T ולא משהו שהוא אמורפי, אובייקט זה אמורפי, אמנם באובייקט אוריינטד הכל אובייקט, אבל זה לא המטרה שלנו. המטרה שלנו, אם אני כבר בסטטיק לנגוויץ', אוקיי? או משתמש בשפה שהיא סטטיקלי טייפ, אז רצוי שאני אתן לזה טייפ נורמלי, ואם לא, אז שזה יהיה ג'נריקס. והכי טוב זה להכיר את השפה, כי בדיוק אותה הצהרה קיימת בדוטנט, אוקיי? ואז לא צריך להצהיר אותה, פשוט זה דלגייט מובנה בפריימוורק עצמו, אוקיי? שימו לב פה על שני ההגדרות האלה של הדיקשנרים, זה הדבר הכי חשוב מבחינתי, זה Procedural Programming, זה בכלל לא Object Oriented לחלוטין, והסיבה היא ששימו לב שהדיקשנרי הזה מוגדר int, Timer ו-Timer Callback, שכבר מההצהרה אני יכול להבין איך משתמשים פה, בעצם הולכים על אותו קי לשים את הטיימר, מתי צריך להפעיל את ה-Callback, כן? ואת ה-Timer Callback, שזה לחלוטין Procedural Programming, זה כמו לבוא ולהגדיר שני מערכים, ואז פשוט על האינדקס להפעיל, לגשת לשני תאים, והיה ותעשו איזושהי טעות ותקשו לאינדקס הלא נכון, כן, זה יכול לקרות, copy paste למשל, דוגמה מאוד מצוינת למה שאנחנו יודעים לעשות, אז חבל, ניגש ונפעיל את הדבר הלא נכון, ובאובייקט אוריינטד אתה לוקח אובייקט שמורכב מטיימר ומטיימר קולבק, או אולי אובייקט קצת יותר נורמלי מזה, אבל נניח, אוקיי, ואותו אתה שם בקולקשן אחד, אתה לא מפרק אותם ושם אותם בקולקשנים אחרים. קוראים לזה Primitive Obsession, אנחנו אוהבים לפרק דברים ולעבוד, למרות שאנחנו בשפות ככה גבוהות, יש לנו אובייקטים, תמיד כולנו משתמשים בסטרינגים, אינטים ודאבלים, כי זה הכי פשוט, מפרקים תמיד את האובייקט, ואז מעבירים את כל הסטרינגים האלה מפה עד להודעה חדשה. get hashcode כמובן smell, דיברנו על זה, לא רוצה לחזור על זה, תסתכלו על זה, יש פה טיימר שהוגדר, ואז עשו עליו stop ו-close, זה וידוא הריגה, אוקיי? רק בשביל לוודא שהצלחנו להרוג את הטיימר בסוף. צריך להכיר את השפה, במקרה הזה צריך להכיר את דוטנט, מספיק לקרוא נניח ל-close, הוא בפנים קורא ל-stop, אוקיי? או זאת אחד מהם, לא צריך לעשות וידוא הריגה. ההערה הזאת מאוד עוזרת לי לקריאות, כתוב פה invoke function provided by caller, ואז כתוב timer callback null, אוקיי? זה כמו לכתוב הערה return 0, אוקיי? אז הערות שלא תורמות לי עדיף לא לכתוב, יש פה עוד כל מיני בעיות, לא נדון בהן.
הנה עוד דוגמת קוד, אותה לא תראו, אוקיי? אבל יש פה 136 שורות קוד, ובינינו זה כלום, כי זה מה שאנחנו כותבים ביום יום. כמה מכם ראה מתודה בגודל של 500 שורות? יפה, 1,000 שורות? 1,500? תשאירו, אל תתביישו. אוקיי, אז לצורך העניין אני ראיתי את הכל, ומבחינתי זה בעצם האסנס של השאלה שלכם, האם אתם מקודדים ומפתחים או מהנדסי תוכנה. כי בדרך כלל אנחנו שונאים את המושג הזה של מקודד, אנחנו מרגישים אור ברווז, ברגע שאנחנו מקודד, מה זה הדבר הזה? אנחנו מפתחים אבל אנחנו מתנהגים בדיוק כמו מקודדים, כי הכי פשוט לכתוב את הפונקציות האלה ולשפוך הרבה שורות קוד בפונקציה אחת, אוקיי, שאף אחד לא יכול לקרוא, או לבוא ולא לחשוב על זה ולייצר הרבה procedural programming כמו שראינו מקודם, או לא להכיר את המנגנונים של Object Oriented, ולא לשים לב לשמות, ולא לשים לב לאיך לכתוב את הפונקציה. וזה בערך משהו כזה. וזה בדרך כלל התירוץ שאתה מגיע למפתח ואתה שואל אותו מה כתוב פה בדיוק? הוא אומר, מה, אני רואה, איך אתה לא רואה? הדבר הזה זה מטפל בבעיה הזאת, זה מטפל בבעיה הזאת, הוא מחלק את זה גיאוגרפית, וההסבר שזה מקודד, אני מבין, אני לא יודע איך אתה לא מבין. אז הנה הפונקציה שראינו מקודם, אגב זו פונקציה מהחברה בעצם שלי, כשהגעתי לחברה יש פה פונקציה שיכולה להביא אימג' מתוך URL, אוקיי? ושימו לב בעצם מה יש פה, בתכלס יש פה בעצם אימג' URL ופאת', בעצם עושים פה הרבה עבודה על הפאת' שלה, אוקיי? ופה עושים דאונלוד וסייב לאימג' ויש פה שתי איפים או איף ואלס שמטפלים. אז מה שצריך לעשות זה לעשות extract method, להוציא למתודות קטנות, לתת לזה שם נורמלי, אוקיי? ואז לייצר מזה קוד קרי ולא קוד שנשפך בדבר כזה. זה כל הסמלים שאני רואה, אני לא אעבור אתכם כרגע עליהם. פה יש success לדאונלוד, פה יש unsuccessful download, או כל מיני סמלים, פה יש בכלל cleaning, ופה יש משהו שבכלל מנקה threadים, שאני לא יודע איך הגענו לפרדים בתוך כל הפונקציה הזאת, אוקיי? אבל אלה 136 שורות קוד, 100% effort של להבין אותו ולחפש את הבאג איפה צריך לטפל, ו-0% effectiveness. והנה לכם עוד דוגמה לקלאס שנקרא Navigator, שיש לו רק 46 ממבורים של משתנים, בסדר? ונניח שאנחנו רוצים לעשות unit test, מי עושה פה unit טסטים? אוקיי? אז נניח שאני רוצה לבדוק את הקלאס הזה, אז יש לי רק 2 בחזקת 46 אפשרויות לבדוק את כל המשתנים, אוקיי? אז זה, כן, זה כאילו נכלל או לא נכלל, אם אני כולל אותו בטסט או לא כולל אותו בטסט, אז זה לא, אוקיי? זאת אומרת, אם אני כולל את המשתנה או לא כולל אותו בטסט, זה בהחלט משהו בלתי אפשרי, וזה קוד שאנחנו כותבים ביום יום, וזה מקודד, זה לא מפתח. אוקיי, יש פה עוד איזה דמו שאני דווקא אפסח עליו, אבל אתם מכירים בחור בשם רוברט סי מרטין, מכונה אנקל בוב, אוקיי, אז די שתכירו. הוא דווקא מציג, טוב, נו בכל זאת, אולי שנייה, הוא מציג פה איזשהו קטע קוד אמיתי גם שנכתב, והוא פשוט גולל את הקטע קוד הזה, אוקיי, זה קובץ אחד, הוא שם פה מוזיקה מפחידה, אוקיי, הוא פשוט עושה גלילה כלפי מטה, זה קובץ אחד, שימו לב, אוקיי, וככה זה נראה. קובץ אחד, אומנם מחולק לפונקציות. קיצור, זה קוד אמיתי שהוא מצא, אגב הוא יועץ ואולי רועי גם יכול לדבר קצת, הוא מכיר אותו טוב, נכון? אז אנחנו לא נראה עד הסוף, לוקח לו 2 דקות להגיע לסוף הקובץ, אוקיי? ורק נסכם את הבעיות שאנחנו רואים, אז ככה, יש לנו את ה-high burn בעצם של עובד,
מצד אחד אנחנו מרגישים את הרצון הזה להתקדם לצוות אחר, לפרויקט אחר, לחברה אחרת, אבל יש לנו bad skills, engineering skills, אנחנו קוראים לעצמנו מפתחים או מהנדסי תוכנה, אבל כולנו מקודדים, אוקיי? ו-Object Oriented קיים אולי 40 שנה כבר, אבל כולנו עדיין כותבים Plan C. ויש לנו גם לא מעט Rooted Solutions או פתרונות ארכיטקטורה לא כל כך טובים. ואגב, מבחינת העובד, הבעיה הכי גדולה כמובן זה time to market, נכון? כי חייבים לעשות את זה עד מחר, ואז כולנו עושים את זה עד מחר ומתנפלים על הבעיה, ואז אנחנו שוכחים את כל הסקילס הטובים שבוא נעשה unit test, בוא נעשה TDD, בוא נכתוב ובוא נעשה pair programming, אם זה צריך להיות עד מחר, אז בוא פשוט נכתוב, אז נהיה נקודד, אוקיי? ואת כל זה אני רוצה לסרוק בעוד איזה ככה בערך 40 דקות, 45 דקות של עקרונות עכשיו של איך לקחת, להתמודד עם הבעיות האישיות, עם ה-bad skills מצד אחד, מצד שני איך להביא את זה ללבל של כל הצוות ואיך לעבוד ביחד, וזה בעצם המטרה העיקרית. אז רק נחזור לכל הנושא הזה של מפתח, מקודד ואינג'יניר, אז בדרך כלל נניח אם אנחנו לומדים ועושים תואר, אז אנחנו לומדים איזושהי שפה פרוצדורלית או שפה אובייקט אוריינטד כזו או אחרת, קצת מבנה נתונים, אלגוריתמים, מערכות הפעלה, דאטאבייסים, תלוי אם אתם לוקחים את הקורסים, ולפעמים גם כל מיני אלגוריתמים מתקדמים יותר, ועם זה בעצם אנחנו יוצאים החוצה ומתבקשים לבוא ולבנות את הדברים הבאים, ואני לא יודע אם אתם מכירים את זה, וזה בקאזה בתיו וקאזה מילה בברצלונה. באחד הארכיטקטורות היותר יפות שנבנו ועל ידי ארכיטקט שנקרא גאודי, ויש פה המון עקרונות שהוא לקח מבחינת איך האור משפיע וגודל החדר ואיך בונים את הבתים, המון דברים שמן הסתם לוקח עשרות שנים של למידה ושל התנסות בשביל להגיע למצב הזה, ולא ייתכן שאנחנו אחרי כל כך מעט כלים שקיבלנו או ינקנו לצורך העניין נצא החוצה ונדע לעשות את הדבר הזה. מבחינתי אגב, מהנדס תוכנה, וזו הסיבה למה זה חשוב, זה מישהו שקודם כל מבין ב-ID שלו, אוקיי? לצורך העניין צריך לעבוד ב-ID ורוב העבודה שלנו זה להכניס דברים, ולהבין ב-ID זה להיות מאוד אפקטיבי, כלומר להכיר את כל השורטקטים, לדעת איך לעבוד בצורה טובה, להגיע בצורה מהירה להפעיל כל מיני דברים מתוך ה-ID, לא לרוץ החוצה, זה אומר בעצם לעשות אוטומציה מאוד גדולה להרבה תהליכי פיתוח שאנחנו עושים, לא להשתמש עם עכבר, אוקיי? זה להכיר Object Oriented Principles, אוקיי? להכיר לפחות שפה אחת שהיא שפה דינמית, אוקיי? למשל פייתון, רובי, ולהכיר לפחות שפה אחת שהיא פונקציונלית, אוקיי? יש כמה פרדיגמות של לכתוב קוד, אנחנו מכירים בדרך כלל את הפרוסיג'ר, בכלל לא מכירים את ה-Object Oriented, ולצורך העניין את ה-Object Oriented זה must, אבל מעבר לזה צריך להכיר גם את הדברים האחרים, שפות דינמיות, שפות פונקציונליות, וצריך לדעת מתי זה טוב ומתי טוב להשתמש. אני אגיד לכם שבתור מנוע החזור ויזואלי, הרבה מהעבודה זה עבודת קונקרנסי, איך אני מקבל נניח תמונה ומאבד אותה על כמה מעבדים, אז כולם תגידו לי כן, אנחנו צריכים להשתמש ב-TPL של .NET, אבל זה דווקא לא כל כך טוב, או בחלקים מסוימים פחות טוב, ויש שפות פונקציונליות מצוינות שמייצרות כבר, או נותנות כבר פתרונות של קונקרנסי, out of the box, שאם אני יודע לנצל אותם ואני מכיר את העקרונות האלה, אני יכול לשדרג מאוד גם את הביצועים וגם את החוויה באופן כללי. אז חייבים להכיר את שלושת הפרדיגמות האלה, ואם כבר מכירים את הפרדיגמות האלה, אז חייבים להבין ביוניט טסטים, שרוב האנשים חושבים שהם עושים יוניט טסט, אבל הם עושים בכלל משהו אחר. אוקיי? ואז צריך להכיר גם איך עושים לצורך העניין טסטים שהם לא רק יוניט טסט, אלא טסטים אחרים, אנחנו נזכיר את זה בעוד כמה דקות, טסטים של קבלה, acceptance test, איך עושים אותם בצורה אוטומטית, מה זה בכלל acceptance test, מה זה behavior driven test לצורך העניין, וצריך להבין איך עושים static code analysis ומה ה-benefit שלו,
ואם כבר מבינים בזה, אז צריכים להבין או לדבק ווב לצורך העניין, איך ווב בנוי, ולדעת להבין איך התקשורת בנויה מאחורה, למשל מה זה HTTP, ואם כבר מבינים בזה, אז בכלל באופן כללי רצו להבין את כל הדאב, או רוב האנשים מכירים את הגט ופוסט, נכון, אבל יש יותר מזה בפרוטוקול הזה, ובכלל, איך ווב עובד, זה לצורך העניין המערכת הכי סקלבילית בעולם זה ווב, אוקיי, והיא עובדת, אז צריך לדעת ולהבין את כל העקרונות האלה. צריך להבין, ואם כבר מבינים בזה, אז צריך להבין בווב סרברים, בין אם זה IS או Apache, whatever אתם עובדים, או כל ווב סרבר אחר שאתם עובדים, וצריך להבין בקונקטיביטי, אוקיי, כל הנושא של WCF שאתם מכירים, יש המון צורות אחרות לעבוד, והן צורות טובות, וצריך להכיר את כל הפרוטוקול האלה, ולהבין את הפלוסים ומינוסים בכל דבר, וצריך להכיר כמובן מערכות הפעלה, ואם כבר מדברים מערכות הפעלה, אז רצו להכיר מובייל, כי כל העולם הולך למובייל, וצריך להבין מה זה הדבר הזה, מה יש שם, האם יש שם פרוססים, אין שם פרוססים, איך מפעילים אותם, מה זה פרוסס שנסגר שם או לא נסגר, וצריך להבין כמובן בפתרונות של דאטאבייסים, ואם כבר מבינים בפתרונות של דאטאבייסים, אז כולנו מכירים טוב את הדאטאבייסים רלציוניים, אבל יש דאטאבייסים לא רלציוניים, אוקיי, ואני לא יודע עד כמה אתם מכירים את כל תנועת ה-NoSQL לאחרונה שקמה, אבל זה דברים שעוזרים מאוד לעיבודים אינטנסיביים, במיוחד בווב, ובמיוחד בסושיאל גרפס, אוקיי? ובכל מיני פתרונות אינטגרציה למיניהם, זה, אל תשתמשו בביסטוק רק, וב-continuous integration, ובאיך עושים deploy אוטומטי, אוקיי, ואיך עושים ניטור אוטומטי של כל המערכות, ואיך ממדלים עד רמה מסוימת כל דבר, ובעיות סקיוריטי, וזה רק הדבר, זה בעצם הרשימה הקצרה ביותר שחשבתי שאפשר לשים על שקף. ובתור מהנדס תוכנה, והפעם אני כן מדבר על מהנדס תוכנה, העיקרון במקצוע הזה, והוא מקצוע מאוד מאתגר וקשה, כי הוא משתנה כל הזמן, וצריך כל הזמן לעקוב ולדעת, זה שאנחנו צריכים להתפרס על כל כך הרבה תחומים, ולהכיר אותם ברמה מסוימת בצורה סבירה, אבל כמה תחומים אנחנו צריכים ממש להכיר לעומק. וזה בעצם מהנדס תוכנה. ואם אתם יוצאים החוצה רק עם הכלים האלה, אז זה לא מספיק. בדרך כלל אני אומר, זה כמו לקבל פטיש ומסמר, וככה להתחיל לדפוק. אז איך עושים את כל השינוי הזה? קודם כל, בייבי סטפס. דברים לא לוקחים שבוע או שבועיים עד שהם מסתדרים. עכשיו, ההרצאה הזאת, כמו שאמרתי לכם, היא מהניסיון האישי שלי. אני במשך 6 שנים האחרונות לקחתי 2 צוותים שחלקם היו, נקרא לזה, בתחילת דרכם, חלקם היו צוותים מצ'ורים, אבל לא כל כך מצ'ורד, והכנסתי את כל התהליכים האלה, וזה לקח לי באמת זמן. צוות מסוים לקח לי שנתיים ומשהו עד להביא אותו לרמת בשלות מצוינת, אבל ברמה הזאת אני יכול להגיד לכם שזה כיף, כי כל דבר שניתן פשוט מתוקתק, עומד בזמנים, עם איכות מצוינת, כמות הבאגים היא כמעט אפסית, כמובן שיש באגים אבל אפסית, המון תהליכי, נקרא לזה Software Craftsmanship, XP, Agile, שנכנסו בפנים וגם עושים איזשהו היבריד. אז צריך לדעת שבין אם אתם משפרים את הסקיל שלכם בתור בן אדם, בין אם אתם משפרים את הסקיל של הצוות, זה ייקח את הזמן וצריך להתאזר בסבלנות. והדבר היחידי שאני יכול להגיד לכם שהחשוב מאוד לעשות זה לבחור כל פעם עיקרון אחד מזה שתכף נגיד, ולתת לו איזשהו מיילסטון, להגיד נניח אנחנו הולכים לעשות X, בואו ניתן לזה 3 שבועות ועושים רק את ה-X הזה ועושים אותו טוב. אוקיי? אחר כך בוחרים עוד עיקרון, עושים אותו on top of ה-X הזה ועושים אותו טוב. וככה לאט לאט, אבל once יש מיילסטון וכולם יודעים שעושים עיקרון, אז לא משנה כמה זמן זה ייקח, אבל לאט לאט אתם בעצם משפרים. זה continuous improvement כל הזמן. בתור Software Craftsmanship, מה שאני יכול להגיד שאנחנו צריכים בעצם to embrace the profession, אוקיי? זה בעצם משול ל-Agile, שב-Agile אומרים embrace the change, תמיד יהיה change בתוכנה, אני אומר embrace the profession, כי בגלל כל כך הרבה דברים שאנחנו צריכים להכיר ולדעת, אנחנו צריכים להבין שאנחנו גם ייקח לנו את הזמן הזה להביא את עצמנו לרמה הזאת. ואם אני בכלל מדבר על Software Craftsmanship, שמה זה Fostering Software Craftsmanship על רגל אחת, אז הנה זה הדבר שאני יכול להגיד לכם. הדרך היא תמיד בלהתאמן, אוקיי? צריך להכיר כל דבר, וזה אמרנו, אוקיי? צריך להכיר פחות או יותר כל פילד עד רמה מסוימת,
ולהכיר את כל הצורות, את כל הדרכים בהם שאר הפרופשיונלס, בטח בתחום שלנו עובדים, אוקיי? וצריך תמיד לראות איך הם עושים את הפר פרוגרמינג שלהם, ואיך הם עושים את ה-TDD, ואיך הם עושים את הדיזיין הזה והזה, וצריך כל הזמן ללמוד מאחרים. בוא נאמר שזה פר פרוגרמינג לצורך העניין. צריך תמיד להכיר, או צריך לדעת בעצם להסביר כל דבר בפלוסים ומינוסים. תמיד המדידה היא לקחת איזשהו משהו ולהגיד, אוקיי, זה הפלוסים שלו, אבל זה המינוסים שלו, ואני בוחר את הכלי הזה בגלל הפלוסים, ולא בגלל שזה נדמה לי, או בגלל שמייקרוסופט שחררו WCF 3, אוקיי? וצריך תמיד לשים לב לזוטות, אוקיי? ולא לעשות שום דבר שלא צריך, אוקיי? את כל הפתרונות הגנריים מראש שאנחנו עושים מראש, אוקיי? בדרך כלל הם לא גנריים ולא צריכים אותם. ומי שאמר את זה איזשהו בחור סמוראי במאה ה-16, בשם מיאמוטו מוסאשי, הוא כתב ספר שנקרא The Book of Five Skulls, ספר שנלמד היום בפקולטות למינהל עסקים בארצות הברית, בחלק מהפקולטות, זה ספר מאוד מאוד מוצלח על אסטרטגיה וטקטיקה צבאית, וזה נאמר במאה ה-16, ותאמינו לי, אם תפתחו Agile Manifesto, Software Craftsman של המניפסטו, זה, אוקיי? אז זה על רגל אחת מה אנחנו צריכים לעשות, ומבחינתי זה המניפסטו הראשון בעולם. ודבר נוסף לגבי הסקילס, כן. שכחת את המשפט הכי חשוב, בזמן לחימה תעמוד בעמידת היומיום שלך, ובזמן היומיום תעמוד בעמידת הלחימה שלך. אוקיי, שזה בעצם מאוד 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 דומה ואני מסכים. זה המשפט החשוב ביותר בספר, שגם חשוב מאוד למה שאתה... יפה מאוד. אוקיי, אבל יש לו כמה משפטים יפים בספר, אז בואו... אוקיי. דרייפוס מודל. דרייפוס מודל בעצם אומר שאנחנו נמדדים על סקאלה של 5 דברים. המדהים בדרייפוס מודל שאי אפשר למדוד אדם רק על סקאלה של 5 דברים, בעצם כשום תג מחיר כולל. כל סקיל נמדד על 5 לבלים. בעצם אני יכול להיות נוביס בווב, אבל אני יכול להיות אקספרט לא יודע, בדאטאבייס. סתם דוגמה, אוקיי? וכמובן שאנחנו חושבים שהעולם מתפלג גאוסיאנית, כי כל דבר מתפלג גאוסיאנית, נכון? ככה לימדו אותנו, ואם אתם לא יודעים, אז 80% צדקתם, הכל מתפלג גאוסיאנית, אבל דווקא הסקילס האלה לא מתפלגים גאוסיאנית, הם מתפלגים ככה. רוב העולם נמצא בתחום של Advanced Beginner, וה-Advanced Beginner זה התחושה המוזרה הזאת שאתם מרגישים אחרי שנה וחצי, שבו אתם מרגישים שהמקום כבר לא מפתח אתכם, זה בגלל שאתם הגעתם לאיזשהו רמה של Advanced Beginner, אבל אתם בכלל אפילו לא Proficient ולא Expert, יש לכם איפה להתקדם. אז זה האילוזיה וזה נקרא לזה הסכנה בהרגשה הזאת, ורוב העולם נמצא שם. ואיך בעצם מטפלים בזה? אז בואו נתחיל קודם כל מסקיל של individuals, בעצם מהבודדים. איך אנחנו ביום יום רוצים לשפר את זה? אז בסופטוור קראפטמנשיפ יש מושג שנקרא deliberate practice. deliberate practice זה איזשהו מושג שבא מעולם המוזיקה, שבו סטטיסטית מדדו ואמרו, טוב, אם אתה משקיע מעל 10,000 שעות באימון, אז אתה בדרך כלל תגיע לסקאלה הזאת של אקספרט, אתה תגיע למשהו מאוד מאוד טוב. מה שמעניין זה שבדקו שמי שהתאמן בין 7,000 ל-8,000 שעות, אז הוא הגיע לנגן בכל מיני תזמורות, בכל מיני בנדס כאלה ואחרים. זאת אומרת, הוא עסק בצורה, נקרא לזה, מקצועית במוזיקה, אבל הוא אף פעם לא היה הגאון הזה שתמיד מזמינים להופיע, והוא תמיד הנדרש. ומי שעסק או תרגל את עצמו באזור ה-3,000 שעות, אז הפך להיות מורה. אוקיי, אז הדבר הזה, 10,000 שעות, הוא שווה ערך בערך ל10 שנות ניסיון. אז בכלל, וזה בעצם מתקשר לשאלה ששאלתי אתכם, מה חיי מחזור של המפתח? רוב חיי מחזור המפתחים הוא עד 5 שנים, ואז הם עוברים לאיזשהו תחום טיפה אחר, אוקיי? וזה חבל, כי הם בעצם לא נותנים לעצמם בכלל צ'אנס להגיע להיות האקספרט בתחום מסוים, בשביל להכיר את כל נקרא לזה רזי המקצוע. וה-deliberate practice הוא כזה שהוא צריך לכאוב, ואני לא יודע אם אתם רואים שם את הסימן מהמיתר, אוקיי, זה רק נראה כואב, זה לא באמת כואב למי שמנגן, אבל זה אומר שזה מישהו שהתאמן הרבה, אוקיי, ממש מרגישים את זה. ואיך עושים את זה? אז יש כל מיני צורות, למשל בסופטוור קראפטמנשיפ יש משהו שנקרא קאטה או קוד קאטה. הקאטה זה בעצם תרגיל קצר,
באומנויות לחימה קאטה זה תרגיל קצר של 10 עד 15 דקות שעושים וחוזרים בעצם כל יום על אותם תנועות. עכשיו, את הקוד קאטה אפשר לעשות בכמה צורות. קודם כל, לוקחים 15 דקות ביום, אוקיי? ויש שתי צורות לעשות את זה. צורה ראשונה, כל הזמן לחזור על אותם תנועות. לוקחים למשל בעיה מסוימת, אוקיי? סתם, תחפשו בעצם באינטרנט, זה נקרא קוד קאטה, ויש כל מיני בעיות קצרות שאפשר לפתור בין 15 ל-20 דקות. בדרך כלל מתאמנים לעשות אותם ב-TDD, עושים unit test ואז כותבים קוד. יש עוד צורה לעשות את זה, לקחת את אותו תרגיל ופשוט לפתור אותו כל פעם בצורה אחרת. סתם דוגמה, קחו דיזיין, בעיית דיזיין, מה שאני אוהב לתת בדרך כלל ברעיונות עבודה, אז הנה יש לכם פור כבר אם תגיעו אליי, זה בוא תתכנן למשל משחק פאקמן, אוקיי? בשלב ראשון, ואני נהגתי לעשות את התרגיל הזה כל יום ב-15 דקות, וכל פעם בחרתי כיוון אחר להסתכל על הבעיה ולנסות לתכנן, לעשות את הדיזיין, ותראו, אחרי איזה חודש וחצי, התכנסתי לכך ש80% מהזמן פתרתי את זה באותה צורה. וזה כנראה הצורה העדיפה תחת ה-requirement שלי שהגדרתי לעצמי. זאת אומרת, מצאתי את הדרך כנראה הטובה יותר, אבל ככה גם למדתי פאטרנים ולמדתי איך אני מסתכל על הבעיה ואיך אני משחק איתה, ואולי אני אנסה ככה ואולי אני אנסה ככה, אוקיי? ועוד צורה, כמו שאמרתי, לחזור כל פעם על אותם דברים, אז בקוד קאטה, אז דוגמאות למשל יכול להיות למצוא את המחלקים הראשונים של המספר, אוקיי? ולעשות את זה ב-TDD, ותאמינו לי, אחרי שאתם עושים את זה וחוזרים על אותה בעיה הרבה זמן, אז אתם פתאום לא צריכים עכבר, כי בדרך כלל עושים את זה מהר, 15 דקות, ואתם לומדים את השורטקאטס, ואתם לומדים איך עובדים עם ID בצורה יותר טובה, ואני יכול להגיד לכם שהרבה מהבעיות ה-TDD האמיתיות ביום יום שאני פותר, דומות מאוד במבנה שלהם. תמיד אני מתחיל מאיזשהו סצנריו פשוט, ואז דבר ראשון שאני עושה, אם גדול מאפס, ואז זה בעצם השלב הבא. אני כבר לא חושב את זה, והרבה פעמים אני עושה את זה אך ורק בגלל הקאטה שעשיתי. אז יש דוגמה, אבל אני לא הולך להראות לכם עכשיו, כי חבל על הזמן. אז אני מציע לכם בעצם להסתכל באינטרנט, יש הרבה דוגמאות כאלה. אוקיי, דבר נוסף, טרי מודל. טרי מודל זה בעצם שיטה, אם תחקרו קצת איך חברות מצליחות עובדות, שלא נעשה פרומואים, אבל יש כל מיני חברות, נניח ניקח חברה שפחות מוכרת, אבל נקראת 3M, היא מוכרת, אבל נניח היא לא, נקרא זה רק בתחום הטכנולוגי. אז חברת 3M עובדת בשיטת טרי מודל. מה זה טרי מודל? טרי מודל זה בעצם, זה חברה ענקית, יש לה המון ברנצ'ים. המון צוותים שמתעסקים בכל מיני דברים. ופה נורא מעניין בהסתכלות איך לוקחים את כל הידע ואת כל האינוביישן ואת כל היתרון של כל ברנץ' וצוברים אותו ביחד בשביל לייצר איזה משהו מאוד מאוד טוב. אז מה שהם המציאו זה בעצם שיתוף פעולה הדוק בין כל הברנצ'ים, בעצם מחקר ופיתוח. הם מגדירים X זמן פנוי לכל עובד, זה מאוד מאוד דומה למה שגוגל עושים, אבל הם לא נותנים 20%, נותנים קצת פחות, וחלק מהזמן הוא זמן העובד. כלומר, העובד צריך לתת שעה-שעתיים פעם בשבועיים בשביל לעבוד על הפרויקטים שלו, והם נותנים עוד את השעה-שעתיים מהצד שלהם. אז זה בערך יוצא חצי יום פעם בשבועיים, אוקיי? כל אחד עושה איזשהו מחקר ועושה איזשהו פיתוח או מתעסק עם מה שבא לו, ואז יש להם שיתוף מאוד מאוד הדוק, וככה בעצם נוצר הפוסט-איט. אתם מכירים את הפוסט-איט שעושה היום מיליארדי דולרים במחירות? אז פוסט-איט, הרעיון היה שאחד הברנצ'ים אמר, אחד האנשים שעבד שם אמר, טוב, אני רוצה משהו שיזכיר לי מה צריך לעשות, אז אני אכתוב על איזה פתקית קטנה, אבל איפה אני אשים אותה? ואז הוא חיפש איך הוא יכול איכשהו להדביק אותה, הוא רצה דבק חלש, ואז הוא חיפש בכל הברנצ'ים, ואז הוא מצא מישהו שבזמנו הפנוי, לא יודע למה, התעסק בדבק חלש, ומה זה בכלל דבק, ואיך לייצר אותו כזה שלא יהיה מלוכלך, ואיך אפשר יהיה להסיר אותו בקלות. הם חיברו את זה ביחד, וזה אחד המוצרים שנולדו בתוך החברה, ויצאו החוצה, והם סופר מוצלחים. בכל הצוותים האלה שאני כן יצא לי לעשות, זה השיטה שבחרתי. אגב, אנחנו עושים את אותו מודל, פעם בשבועיים אני בוחר, ואנחנו נדבר על זה, אני בוחר מישהו שעושה סוג של מחקר למשך
זאת אומרת, במשך השבועיים האלה הוא בעצם לומד, עושה מחקר, מרים איזשהו proof of concept, והוא מקבל בעצם חצי יום על חשבוני וחצי יום על חשבונו, ובסוף מזה יוצא לנו המון פתרונות של ארכיטקטורה ושל כל מיני טכנולוגיות שהכנסנו, הם מזה שאנשים לקחו את האינוביישן שלהם, בדקו אותו, ניסו אותו, הראו את זה לכולם, ואז בסוף הכניסו את זה פנימה. אז דבר ראשון בכיוון של הצוותים המנצחים זה כמובן לקחת ולגייס אנשים טובים. אנשים נוטים לזלזל בזה, אבל אין מה לעשות, אנשים טובים זה אחד הדברים החשובים של צוותים מנצחים. אנחנו לא נעבור על הכל, פחות רלוונטי, אבל חשוב להגיד שזה לא בדיוק מה שעושים בדרך כלל. כל מי שמראיין ושואל איזו שאלה מתחכמת, אוקיי, שאלה אלגוריתמית של אני זורק את המטבע וזה עושה ככה, ויש לך פונקציה שמתפלגת רנדומלית בין 0 ל-1, בוא תייצר לי משהו כזה וכזה. זה לא מודד שום דבר, ואם מישהו חושב שזה מודד, אז בדרך כלל זה מפספס את המטרה, כי יש אנשים טובים שיוצאים מהרעיון, ואז חצי שעה אחר כך רואים את הפתרון, וכל הפתרונות האלה לא בעצם עוזרים למצוא את האדם הטוב. יש לי בלוג פוסט הזה, אתם יכולים להיכנס לקרוא, בגדול אני עושה 4 דברים, אני שואל על ה-past experience, אבל אז בדרך כלל רוב האנשים באמת עושים את זה, אבל אז הם שואלים שאלות כמו, אוי, אז למה לא עשיתם X ולמה לא עשיתם Y, כאילו להראות שהם מבינים, ובינינו זה קשה מאוד תוך חצי שעה בכלל להבין מה הבעיה העסקית שאותו בן אדם ניסה לפתור, ולמה הוא פתר אותה כמו שהוא פתר, ומה שאותי בכלל מעניין זה איך הוא מתנסח, איך הוא מסביר את הבעיה. ברגע שהוא בא ואומר להם, לוקח XML ואז אני עושה ככה ונזרות, מינוס. למה? כי אני לא יודע מה זה XML. בוא תסביר לי קודם כל את הבעיה שאתה מנסה לפתור, בוא תסביר לי מה הייתה הבעיה ומה העקרונות שניסית ליישם, או איך ניסית לפתור את זה. אז בעצם מה שחשוב לי בשלב הראשון זה צורת התנסחות, כי בסופו של דבר תוכנה זה לא טכנולוגיה, תוכנה זה אנשים, ואנשים מדברים ביחד ועובדים ביחד. בשביל לעבוד ביחד צריך לדעת להתנסח ולהסביר את הבעיה. ואותו דבר, כשהוא יתקל בבעיה יבוא ויגיד לי, תשמע, אני עכשיו נמצא בבעיה מסוימת כי, ואז הוא יודע להסביר אותה. אני הולך לעשות X, Y, Z, בזה יש את הפלוסים האלה, בזה יש את המינוסים האלה, אתם זוכרים את הפלוסים ומינוסים שדיברנו? ואז נוכל לבחור את זה ובהתאם לזה לעשות. אז לא נעבור על כל הדברים האלה, אבל אחד הטכניקות היותר אפקטיביות לדעתי לראיין, זה לעשות פר פרוגרמינג. זה לקחת חצי שעה, של איזושהי בעיה סגורה, ואז לשבת עם אותו מועמד, ותאמינו לי, אתם תגלו הרבה. איך הוא מתנסח, איך הוא כותב, האם הוא חושב סיסטמטית, איך הוא מדבר תוך כדי העבודה, כי פר פרוגרמינג זה גם הרבה תקשורת. אז אתם יכולים לכתוב את היוניט טסט, הוא יכול לכתוב את הקוד, או שהוא יכול לכתוב את היוניט טסט ואתם את הקוד, או שאתם יכולים לעשות סוואפ באמצע. אבל זו טכניקה מאוד מאוד אפקטיבית, אוקיי? ואם אתם רוצים לחשוב על זה, או ליישם את זה, זה משהו שאני מאוד ממליץ. הסטפ השני שהוא מבחינתי דווקא די דתי, רוב הסטפים הם לא נקרא לזה דתיים, אבל זה סטפ דתי מבחינתי, זה כל נושא של הסורס קונטרול ואיך מנהלים אותו. וברגע שהצוות הולך וגדל, ככל שהצוות הולך וגדל, הנושא הזה הרבה יותר חשוב והרבה יותר קריטי, כי אם אתם לא יודעים לעשות מזה, נקרא לזה פוליסי, אפילו ברמה של פוליסי, אז הדברים הופכים להיות קשים, כל אחד עושה מה שבא לו ואחר כך קשה מאוד לייצר גרסה. אז קודם כל להחליט האם אתם עובדים בברנצ'ים או לא בברנצ'ים. למשל, גוגל אין להם ברנצ'ים, הכל ברנצ' אחד. אוקיי, כל הקוד, קוד ענק, אוקיי, של כל המנוע ההחזור שלהם ועוד כל מיני דברים כמו גוגל פלאס ודברים כאלה, בלי ברנצ'ים. והסיבה, כי זה תומך קצת ב-continuous delivery, שעל זה תדברו אני מניח היום. אוקיי? זה יותר קל לעשות continuous delivery עם הדברים האלה, אבל אם כן עושים ברנצ'ים, אז מה הצורה לעשות ברנצ'ים? צריכה להיות איזושהי קונבנציה, מתי פותחים, מתי סוגרים, איך הורגים אותם, והאם עושים איזושהי גרסה מתוך הברנצ' כן או לא, אוקיי? איך מחלקים, האם לפי ורסיות, לפי פרודקטים וכו', ופה צריכים להיות ממש religious, להחליט, לשבת איזשהו צוות, להחליט ולהגיד, אוקיי, זה קרוס קאטינג, כל הצוותים עושים ככה והצוות שלי מתנהג באותה צורה. צ'קים פוליסיס, קומנטס ובילדים בצורה מאוד מאוד מסודרת ולוודא שעושים את זה. הסטפ הבא הוא מה שאני קורא לו clean code. כל הדברים שהראיתי לכם מקודם בתוך code smells חובה ללמד.
ותתחילו מקוד סמלס, כי קוד סמלס זה משהו שיחסית קל לראות בפרקטיקה ביום יום, ותכף נגיד לכם איך אני עושה את זה בכל הצוותים שלי. בסוף זה מאוד מאוד אפקטיבי וכולם מכירים את הקוד סמלס האלה, ובסוף בגלל שכולם מכירים, אז כשהם באים לכתוב כבר, הם מראש כבר כותבים הרבה יותר קלין מאשר להתחיל לכתוב ואז לעשות איזה ריפקטורינג, שזה גם זה אופציה כמובן. אבל אני מחלק את הקלין קוד שלי לשני שלבים, מה שאני קורא לו structure ומה שאני קורא לו behavior. structure אני אומר ככה, no duplications, אין דופליקציה. פעמיים for, מבחינתי זו דופליקציה, אוקיי? תטפלו בזה, או תעשו קולאפס אם אתם יכולים, לפעמים זה לא נכון, כי אז אתם פוגעים בסינגל ריספונסיביליטי, או יותר טוב, תוציאו לשתי מתודות נפרדות, לא קרה שום דבר, ותיתנו להם את השמות הרלוונטיות, מה אתם עושים שם בכל for, אוקיי? fight code smells, כל ה-code smells שראינו מקודם, אז צריך להילחם. אין דבר כזה לעבור בשתיקה ולהגיד, אני משאיר את האובייקט הזה ככה, או שאני משאיר את השני דיקשנרים האלה ככה, או שאני משאיר את ה-get hash code, כל הדברים האלה שראינו צריך לטפל. short methods, כל מתודה בין 5 ל-8 שורות, אוקיי? short classes בין 100 ל-150, ו-short parameters בין 0 ל-3, ואני רואה את הזעזוע במבט שלכם, אבל ככה זה, ו-75% מהקוד שלי שקיים היום, וחלקו אגב legacy code, כלומר קוד שלא כתבתי לו unit testing, או לא כתבו לו unit testing, או קוד שקיים לפני 4 שנים, אוקיי? הוא כזה. הוא בין 5 ל-8 שורות, בין 100 ל-150 שורות לקלאס ושורט פרמטר ליסט. והסיבה היא כי קל יותר לקרוא, קל יותר להבין, כל שם הוא יותר מדויק וקל יותר לעשות יוניט טסטים לדברים האלה. זה דבר אחד. דבר שני, למה זה structural? כי לטפל בזה עולה לכם בדיוק דקה. אני לא רוצה שתבינו מה הקוד הזה עושה. אם אתם מוצאים מתודה שהיא נניח 100 שורות, תתחילו פשוט לשבור. קחו את ה-best chance ותיתנו את השם הכי טוב למתודה שאתם יכולים באותו רגע למצוא. מישהו אחר כך שיגש לאותו קוד, ינסח מחדש את השם של המתודה אם צריך, אבל המתודה כבר קיימת, זאת אומרת היא כבר הופעלה בלוגיקה שלכם. אז פשוט לעשות extract method, בטח באמצעים, בכלים היום האוטומטיים, בין אם אתם בוויז'ואל סטודיו, בין אם יש לכם רישארפר, או שיש לכם קוד ראש, whatever, זה קל, זה בדיוק דקה. אוקיי? ולכן אני קורא לזה structure, אין פה הבנה יותר מדי של behavior, פשוט לשבור, זה הכלל הכי פשוט, בין 5 ל-8 שורות, בין 100 ל-150, 0 עד 3. ו-behavior זה כבר הרבה יותר מורכב, צריך להבין ב-solid principles, אני לא נכנס מה זה solid, אם תרצו אז כמה דקות אחרי ההרצאה אפשר לדבר על זה, אוקיי? מה ה-naming convention שצריך לעשות, מה השם של המתודה, מה ה-behavior הביזנסי שאני מנסה למצוא, האם המתודה הזאת שייכת לקלאס, לא שייכת לקלאס, האם אני צריך לעשות extract object או extract class וכו' וכו'. דברים האלה לוקחים יותר זמן, הם נכנסים אצלי לבקלוג של technical depth, ויש לי בקלוג לכל צוות וכל אחד מנהל את ה-technical depth, בכולו אקסל נורא פשוט שידוע בכל צוות יודעים איפה הוא נמצא, ורושמים שם את הדברים, כל פעם לכל סייקל יש פריוריטי, לוקחים את ה-X הכי גבוהים ומכניסים פנימה כאלה שהם behavior, ומכניסים, לפעמים זה 3 שעות, לפעמים זה שעה ולפעמים זה יומיים, אוקיי? וככה לאט לאט מצמצמים. זו הסיבה ש-75% מהקוד, ויש לי המון קוד, תאמינו לי, שחלקו גם מלפני 4 שנים הוא כזה. כי כל אחד כל הזמן מטפל בדברים האלה. וכמובן אוטומציה. כמה שאתם יכולים לעשות אוטומציה, אוטומציה זה יכול להיות, תשקיעו רבע שעה ביום, תשפרו את הבילד שלכם. תשקיעו רבע שעה בלשפר לכם להביא את ה-latest version שלכם לעבודה. וכולי וכולי, אוקיי? תעבדו כל הזמן עם technical depth. עכשיו, בשביל לעשות את הסטפ הזה אפקטיבית, אני ממליץ להכניס את הלכה או ללמוד מה זה ריפקטורינג ומה זה קוד סמלס ואיך עובדים איתם, אוקיי? ואת זה, איפה לומדים ואיך לומדים נראה בעוד 2 שקפים. הסטפ הבא זה יוניט טסטינג. אז אתם מכירים את זה שאתה בא למישהו ואתה שואל אותו מה אתה עושה, אומר אני עושה יוניט טסט. ואחרי חצי שעה אתם באים ואתם שואלים אותו מה אתה עושה, אומר אני עושה עדיין את אותו יוניט טסט. ואחרי שעה אתם באים ואומרים מה אתה עושה, אז הוא אומר אני עושה עדיין את אותו יוניט טסט. הוא פשוט מנסה להרים את כל המערכת בשביל לעשות יוניט טסט. אוקיי, לא להתלהב. אז זה לא יוניט טסט. ויוניט טסט בדרך כלל יש 4 סוגים של יוניט טסטים. יש יוניט טסט, יש אינטגריישן טסט, יש סיסטם טסט ויש אקספטנס טסט, ויש שוני בינם לבין, צריך להכיר אותם. ויוניט טסט זה בעצם סקיל, צריך לדעת לעשות אותו, זה
כולנו יודעים שצריכים לעשות יוניט טסטים, זה כבר צעד אחד בכיוון, אבל זה ממש סקיל שצריך ללמוד, ולוקח זמן ללמוד לעשות יוניט טסטים טובים, ורוב הסיבות שאתם שומעים זה כמו התירוץ הזה של הקידוד במטריקס, אז רוב האנשים פשוט לא מכירים איך לעשות את זה נכון, אז הם מנסים לעשות יותר מדי. וממש צריך להבין מה זה יוניט טסט, והנה יש פה את רועי אושרוב, אז אתם יכולים לתפוס איתו אחר כך שיחה, אבל לצורך העניין יוניט טסט זה לא להרים את כל המערכת ולא כמה מודולים ולא כמה קלאסים, אלא אם כן באמת אתם נמצאים בלגאסי קוד ואפשר להרים איזה 2 קלאסים בממורי, זה מספיק טוב. אינטגריישן טסט זה משהו הרבה יותר גדול, אוקיי? ואינטגריישן טסט בגדול כן יכול לגעת כבר במשהו שהוא מחוץ לממורי, שזה IO או Network או Database. System טסט, משהו שהוא הרבה יותר רחב. ו-Acceptance טסט. אני אומר בתור התחלה תתחילו מיוניט טסטים ומאינטגריישן טסט ותבינו מה זה ותלמדו את כל האנשים איך לעשות וממש תדגישו את זה. כי מי שלא מבין בסוף עושה יותר נזק. אוקיי? וכמובן יש את ה-TDD. מי שיכול להתחיל שיתחיל. אין בעיה, אבל אני מצאתי, בכל הצוותים האלה אני מצאתי אפקטיבי שברגע שאנשים לפחות, באותו רגע שהם הבינו מה זה יוניט טסט ואינטגריישן טסט ועשו כמה דוגמאות מוצלחות, אז אפשר היה לדבר על TDD. לפני זה זה היה קשה, כי הם ניסו לעשות TDD עוד ולא ידעו מה זה יוניט טסטים ומה זה אינטגריישן טסט. זהו, בתור התחלה תתחילו מזה. ועכשיו הזמן לוולידציה. מה שיש אצלי בצוותים זה משהו שנקרא Technical Observer. אוקיי? Technical Observer זה ממש תפקיד שאני נותן לאותו בן אדם, והתפקיד שלו זה בעצם לוודא איכות קוד. לוודא, הוא בעצם ביום יום הוא הולך ומחפש את כל הבעיות, קוד סמלס, בעיות פרינציפלס בארכיטקטורה, דיזיין וכולי. הוא זה שמנהל את הטכניקל דפט הזה בשביל לבוא ולעשות. עכשיו, חלק מהדברים הם אוטומטיים. למשל, זה דוח שיוצא לכל ה-R&D, כל ה-R&D אצלי בארגון, שאומר כמה צ'יקינים היו ביום, נכון? כולנו עושים Continuous Integration, נכון? לא, אוקיי. ומי שעושה Continuous Integration, אז אחד הדברים החשובים ב-Continuous Integration זה צ'יקינים, כן? כי צ'יקין גורם לכך שכל המערכת עוברת Unit Testing, Integration Test, אוקיי, Build ועוד כמה עקרונות שאפשר להכניס, כמו Static Code Analysis ואפילו Deploy שאפשר לעשות, וזה כבר לכיוון Continuous Deployment Delivery. אז תמיד אמרתי, שנים אמרתי, זאת אומרת, אני לפחות עובד ב-Continuous Integration הרבה זמן, לפחות כמה שנים, ותמיד אמרתי, וואלה, אנחנו עושים Continuous Integration. עד שיום אחד אמרתי לעצמי, מעניין אותי כמה צ'יקינים עושים ביום, אוקיי? כי כמה פעמים, ונוכחתי לדעת שבן אדם אחד עשה צ'יקין אחד ביום. אז זה לא Continuous Integration, זה רק לבוא ולהגיד, אני עושה Continuous Integration. ואז באותו רגע התחלתי בעצם לצבור נתונים, וזה רק דוגמה אחת של דוח אוטומטי, אבל יש עוד כמה דוחות אוטומטיים שיוצאים לנו ביום יום, על הקוד עצמו, כמו כמה מתודות נוספו, וכמה מתודות הם באורך מסוים וכו' וכו'. וברגע שזה יוצא לכולם וכולם מודעים ורואים את כמות הצ'יקינים, אז אתה פתאום יכול לראות, אוקיי, אז הנה יום לא הכי מוצלח אגב, אוקיי, זה בין הדוחות הראשונים שהתחלתי לעשות בצוות, אז אני מקבל את זה כל יום ואני יודע כמה כל אחד עשה, ואם אני רואה שמישהו לא עשה כמה ימים, אז בדרך כלל הוא מרגיש את אי-שביעות רצוני. טוב, אז ולידציה של הטרי מודל, אוקיי? אז איך אני מפעיל את הטרי מודל? אז יש לי קודם כל משהו שנקרא קוד ריץ, אני עושה אותו כל 3 עד 4 שבועות, אוקיי? למשך 2 מחוץ לשעות העבודה בדרך כלל, לפעמים אני מפספס את זה, כלומר אם יש באמת גרסה חשובה או דברים חשובים, אז אנחנו עושים לזה דיליי לפעמים, אוקיי? מה המטרה של קוד ריץ? המטרה מאוד פשוטה. צוות מתכנס, זה בדרך כלל נעשה בצוותים, צוות מתכנס, בוחר קוד שמישהו מהצוות כתב, או צוות אחר כתב, או בכלל אופן סורס, אוקיי? ואז הם יושבים וקוראים קוד, ואז הם מחפשים את הקוד סמלס, כמו שהראיתי לכם מקודם, מחפשים בעיות. עכשיו, המטרה היא לא לפתור ולהגיד, יאללה, בוא נשנה את זה. המטרה היא בעצם לאמן את הקריאה וללמוד איך בעצם אחרים כותבים, מה הטכניקות שהאחרים השתמשו, ומה טוב ומה לא טוב. ויש דיון מאוד מאוד פורה. עכשיו, זה מאוד אפקטיבי כשעושים את הקוד של צוות אחר. ככה זה בעצם מה שקורה אצלי היום בצוותים באמת בצורה יחסית טובה. וכמובן, יש תמיד מה עוד לשפר. זה שאני יכול להזיז אנשים מצוות לצוות, או מפרויקט לפרויקט יחסית בקלות. כי רוב האנשים מכירים את הקוד בגלל זה, ובגלל קוד ריוויו שתכף נדבר עליהם. אוקיי? אז זה צ'ק אחד. כל 3 עד 4 שבועות.
code reviews, כל שבועיים, ופה זה לא מפוספס, ותהיה גרסה הכי רצינית שתהיה, אנחנו לא נפספס את זה. כל שבועיים, כל צוות נפגש, ואנחנו עושים code reviews. המטרה של code reviews, קודם כל, code reviews זה קטע קצת משעשע. code reviews זה post mortem. כלומר, מישהו כתב את הקוד ואתה בא ואומר לו, עשית זה וזה, לך תשנה. אז טוב, הוא עבד על זה בטח שבועיים, זה קצת קשה, כאילו, אז הוא מסכן כזה, הולך לשנות את זה. אבל המטרה שלי בקוד ריוויוס זה לא שישנה את הקוד. המטרה שלי זה לייצר shared language לגבי כולם. כי אותם קודסמל שאני מלמד, כולם רואים. אוקיי, עכשיו, הצורה שבה אני עושה קוד ריוויוס, ואנחנו יכולים לדבר על זה קצת יותר לעומק, אבל הצורה שבה אני עושה, בדרך כלל אני מגיע, לוקח את הראש צוות, ולוקח את אחד מהמהנדסים שיושבים בצוות. אז בעצם אנחנו יושבים שעה וקצת, לא יותר, על קטע קוד, אני ראש צוות ואותו מהנדס תוכנה, על איזשהו קטע קוד מסוים. עכשיו יש גם צורה שבה אני עושה את הריוויו בצורה מאוד מסוימת בשביל לא לבזבז את הזמן. אז אני לא מבזבז את הזמן לכל הצוות, אבל לאותו בן אדם זה שעה. אחרי שאני מסיים איתו אני עובר לבן אדם אחר עם אותו ראש צוות, ועושה עוד שעה, וכך הלאה וכך הלאה, עד שאני מסיים את כל האנשים. זה לוקח לי יום שלם לעשות את זה, אבל מה שטוב בזה זה שכל אחד תואם את אותם דברים, אוקיי? כל אחד תואם את אותם עקרונות, מכיר את אותם דברים, מכיר את החשיבה, מכיר איך עושים את הקוד ריוויוס, הם בעצמם כבר עושים את הקוד ריוויוס וכו' וכו'. אז זה בעצם קוד ריוויוס. Architecture review זה design review כל הזמן, זאת אומרת, once מישהו עשה איזשהו task, הוא יכול לשאול מישהו אחר בצוות, את הראש צוות, אותי, זה ממש ongoing basis. Technical observers, כל יומיים ל10 דקות stand-up meeting, אוקיי, שבודקים קלאסים, מתודות, אורך של קלאסים או אורך של מתודות, כמה באגים נפתחו, נסגרו, האם אני מפר solid principles, cyclomatic complexity, כמות הצ'קינים שבוצעו, לא בוצעו, איזה ריפקטורינג צריך לעשות, האם צריך לתקן את הבילד, האם צריך להוסיף משהו, מה זמן הבילד, האם צריך להקטין אותו, אוקיי? כל יומיים עכשיו אנחנו ככה מתלבטים אם להוריד את זה כבר לפעם בשבוע, כי הגענו למצב שהקוד מתחיל כבר, זאת אומרת אמרתי לכם, 75% כבר יחסית נראה טוב, ה-25% אנחנו בדרך כלל לא פוגשים, כי מה שאנחנו פוגשים אנחנו מיד מתקנים, זאת אומרת כל מי שעושה תיקון, פיצ'ר חדש, בדרך כלל הולך ושובר את המתודה, אז זה אומר שאנחנו לא פוגשים אותם הרבה, וזה הקוד מתחיל פחות או יותר להתאזן. אוקיי, אז אני לא פנאטי לגמרי, אבל בכל זאת. אוקיי, ו-educational meeting, זה הדבר הכי עיקרי בעצם באותו טרי מודל, פעם בעצם בשבועיים למשך 3 שעות כל R&D, וזו השקעה גדולה, תאמינו לי בתור מי שמוביל את כל צוות ה-R&D, זו השקעה גדולה, אבל פעם בשבועיים למשך 3 שעות אנחנו מתכנסים, אוקיי, אני בוחר ברוטציה כל פעם איזה מישהו שבאותם שבועיים לומד, כמו שאמרתי לכם, ואז מציג POC בדרך כלל, וכשאנחנו עושים את זה יש המון benefit מהדברים האלה. הזומינג על קוד ריוויו זה בערך מה שאני מסתכל, כרגע פחות רלוונטי. הנושא של בעצם של ה-educational meeting זה technology playground, זה ממש לתת למישהו לשחק עם משהו חדש, innovation וכל מיני רעיונות שהם מעבירים, וכמו שאמרתי לכם, אתם לא תאמינו כמה דברים מדלקים לקחנו מתוך הדברים האלה ולכנסנו לתוך הארכיטקטורה. וברגע שאתם עושים את כל זה, פה אתם כבר נמצאים בצוות יחסית matured, אוקיי? יחסית, אוקיי? זאת אומרת, כי הוא שם לב לקלין קוד, בעצם לנושא של דיזיין, לסוליד, הוא יודע כבר לדבר באותה צורה, הם עושים יוניט טסטינג TDD, אוקיי? יש סורס קונטרול מאוד מאוד מסודר ומאוד מאוד קשיח, יש אנשים טובים בצוות, ומה שעכשיו נשאר לעשות זה לעשות את ה-continuous integration, continuous delivery, לא לדבר על זה הרבה, יש לכם הרצאה Continuous Delivery, אוקיי? דבר נוסף שאני מאוד ממליץ, זה כמובן שתמיד יהיה פאן, אבל איך לעשות אותו, לפחות פאן מבחינתי בתור מתכנת, ועכשיו אני אשתמש במושג מתכנת, זה לקודד, אוקיי? אז הרבה פעמים מה שאני עושה, יש לי כמה technical depths שהם קצת אתגרים, אוקיי? אז אני עושה קונטסט, אני אומר, אוקיי, מי שיפתור את ה-technical depths בצורה הכי טובה, אגב, הוא יכול לעשות check-out ולא לעשות check-in, שזה מזעזע את כולם פה כנראה, אבל זה בסדר מבחינתי, כי הוא ניסה לעשות משהו, ואם זה מספיק טוב ומספיק יפה, שיעשה check-in, אבל אם הם צריכים לפתור, למצוא איזה באג נניח, שהוא מאוד מאוד קשה למציאה, אבל קורה פעם ואף אחד לא יודע, וכולם אומרים, טוב, נו, הוא קורה פעם בחודש, אז לא נורא, אז מי
מי שמוצא את זה, בדרך כלל מצ'ופר מקבל איזו מתנה מאוד מאוד קטנה, איזשהו ספר או איזו ארוחת בוקר או משהו כזה, או איזשהו כרטיסים לקולנוע, וכמובן אותו דבר אפשר לעשות בשביל לעשות סקילס. למשל, סגרתי לכל ה-R&D לחצי יום, לקחתי להם את העכברים ואמרתי שהם עושים עבודה בלי עכבר, ואחרי חצי יום ידעתי מי מה שנקרא התקדם יחסית, ומי שהתקדם הכי הרבה קיבל איזשהו צ'ופר. אבל זה סקילס, עכשיו רובם לא משתמשים בעכבר ועובדים באמת על המקלדת, אוקיי? אז זה אחד מהדברים שאפשר לעשות, אז או שזה כל מיני נושאים של בוא תפתור לי בעיה, או שאתם יכולים סתם לבוא ולהגיד בוא נעשה עכשיו איזשהו, חבר'ה, בואו תעשו איזשהו אקסרסייז קצר, נניח, ומי שעושה אותו הכי טוב, עושה coverage הכי טוב, עושה הכי מוצלח, כותב אותו הכי קרי, הכי ברור, אז מקבל איזושהי מתנה, וזה דבר חשוב מאוד. ספרים, מי כאן קורא ספרים? זה כיף. טוב, אז בדרך כלל כשאני שואל את זה, אז אף אחד לא מרים את היד, למרות שאנחנו עם הספר, אבל לצורך העניין, ואגב, זה נורא מעניין, כי כשהייתי בגרמניה ועשיתי את הטוק הזה, זה היה בערך אותו דבר, אף אחד לא הרים את היד, אבל אני חושב שהרבה למידה, בטח של הקלאסיקות הטובות, הם מהספרים ולא מהבלוגים, תסלחו לי על זה, הסקילה אחר כך בחוץ אגב, ואני חושב שיש כמה ספרים מצוינים שפשוט אסור לפספס, אוקיי? ולהכיר אותם. אגב, אולי קשורים למקצוע ולאו דווקא קשורים למקצוע, אבל אסור לפספס. ומה שאני עושה הרבה פעמים, מחלק ספר כחלק מה-educational meeting לחלק מהאנשים, הם לומדים את הספר ואז הם פשוט מעבירים את העקרונות של הספר ב-educational meeting, עושים book review ביחד עם כל הצוות, וזה אגב מצאתי את זה להיות מאוד אפקטיבי, כי לא כל אחד מסוגל לקרוא 20 ספרים, וזה בהחלט משהו מאוד אפקטיבי וטוב. בתור התחלה, כשהגעתי לכמה מהצוותים האלה, אז נהגתי לעשות איזושהי פעולה של מה שנקרא לחתוך בשפות. בחלק מהפעמים הגעתי למקום שהיה בו גם .NET, גם C++, גם Java, גם VB.NET לא עלינו, כל מיני דברים שהיו ביחד, ומצאתי שזה קצת הפריע לייצר את העקרונות האלה שדיברתי עליהם מקודם. אז בערך מה שעשיתי, כינסתי לאחד, או בדרך כלל לאחד, או לשניים, במקרה הפחות טוב, של פלטפורמות טכנולוגיות. אבל עם הזמן, ברגע שהצוות הפך להיות מצ'ורי, דווקא אני בדרך כלל מכניס כן דברים אחרים, כחלק מהרעיון שאמרתי לכם שצריכים להכיר דברים אחרים. אז בין אם הם לומדים וסתם מלמדים אחרים, בין אם אנחנו ממש משתמשים, אז היום לצורך אנחנו כותבים הרבה ב.NET, ב-C# וב-C++, אבל יש לנו לא מעט פתרונות בפייתון. אוקיי? כבר היום רצים, אז אני מאמין שזה חשוב, וחשוב להכיר את השפות, וחשוב ללמוד, ובאחד הספרים מישהו ציין שכל שנה, אם אתם בתחום הזה, אתם צריכים ללמוד שפה אחרת, אוקיי? בשביל לקחת את העיקרון של השפה הזאת, ולהביא את זה, ולהכיר את זה, ולדעת איך להתמודד עם זה. והדבר האחרון, שכמובן חשוב, אמנם זה קצת קשור לתקציב, אבל חשוב, אתם צריכים שיהיו לכם את הכלים הטובים ביותר. אגב, בין היתר אפשר לקחת המון כלים של open source, לא חייבים להיות נעולים על Visual Studio ועל, טוב, Visual Studio אולי זה בין הכלים הכי טובים ל.NET, אבל בהחלט יש המון כלים שאפשר לקחת שהם לא, נגיד את זה בכל רם, לא מבית מייקרוסופט. והם כלים נהדרים, אז אתה משקיע קודם כל קצת זמן להכיר אותם וללמוד אותם. וזה בסדר, כי כמו שאמרנו, חלק מה לא לשבת ולא לקבל את הברן הזה בתור עובד, זה לצאת מהקופסה שלנו, לצאת קצת החוצה ולהסתכל על דברים אחרים. וללכת להסתכל על כלים אחרים שיודעים לעשות continuous integration ו-deployment ומוניטורינג לכל המערכות שלכם. למשל, כלי מוניטורינג, אני לא יודע כמה אתם משתמשים, אבל למשל אצלנו בפרודקשן, כל המערכות עם מוניטור מאוד קשיח. זאת אומרת, אני יודע כמעט כל דבר שקורה. במנוע ההחזור שלי, ברגע שאני מקבל אפילו פיק של X queries בשנייה, אני מיד רואה את זה ואני מיד מקבל התראה. אז אני יודע מה קורה. אבל אני לא מנטר רק את זה, אני מנטר גם ביזנס וגם משהו שהוא לא ביזנס. כמובן, לנטר זיכרון, CPU וזה, זה דברים ברורים. אבל מה שהכי חשוב זה לנטר בעצם ביזנס. לבוא להגיד, אוקיי, כמה זמן ערך הקווירי הזה, או מה הממוצע של הקוויריס. אני רואה שהממוצע של הקוויריס
הזמן הממוצע של הקוויריס עולה, אז יש פה בעיה. וכלים כאלה תמצאו באופן סורס, ושווה ללכת לאופן סורס ולהסתכל ולהכניס את זה, ולא צריך לפחד. הדברים האלה הם טובים הרבה יותר, תאמינו לי, מכלים שבאים לפעמים out of the box, נקרא לזה ככה. אבל מעבר לזה, כמובן צריך גם להשקיע בכלים אחרים, כגון כלים שמשפרים טיפה את העבודה של כתיבה, וכלים שמשפרים בעצם הבנה של קוד, כמו כל מיני נושאי static code analysis וכו' וכו'. זהו, זה פחות או יותר, זה 8 סטפים ככה בקצרה על כל מיני דברים. אני יכול להגיד לכם, רק לסיכום, זה כן מהניסיון, אני נמצא, יש לי את התענוג לעבוד היום במקום שבו פשוט כיף לי להגיע כל בוקר לעבודה עם אנשים שכל יום מושכים קדימה המון פתרונות יצירתיים וטובים ובאיכות מדהימה, וזה אך ורק בזכות כל הדברים האלה של א' שהם לומדים בעצמם, משקיעים בעצמם, משפרים את הסקיל שלהם, מבינים את כל הדברים, לב' יש הקפדה מאוד גדולה לכל נושא של עקרונות וקלין קוד ודיזיין וארכיטקטורה וכל הלמידה, וכמובן כל הסטפים האלה שנכנסים ביחד מייצרים את האיכות. שאלות? מצוין.